הקרבות סביב סגירתה הפתאומית של מסעדת הדגל התל אביבית רפאל מתעצמים. חברת המחשוב של המסעדה הואשמה כידוע על ידי הבעלים, השף רפי כהן, בהונאה שהביאה להתמוטטות כספית של המסעדה. בתגובה, חברת המחשוב טוענת עכשיו שהוא גרם לה נזק במיליונים והיא דורשת ממנו לשלם תוך יומיים 200,000 שקלים כפיצוי. כך נשמע כהן שלשום. אנחנו כבר כמה חודשים חוקרים עונה, מה שמראה אצלי חשבון שיש בו 0 ביטולים או 0 תיקונים, בפועל, מאחורי הקלעים, שיחקו בדבר פלילי ביותר. טוב, עורך דין רועי שיה, שלום, אתה מייצג את חברת מיקרוס פידליו, אמרתי נכון? אכן, מיקרוס. שעבדה עם רפאל ועם רפי כהן. מה אתה אומר? קודם כל אנחנו רואים את הדברים מאוד בחומרה, את כל ההתנהלות שקרתה. אנחנו סך הכל מאוד סייענו לרפי כהן, שכבר בחודש ינואר האחרון בעצם הודיע למנכ"ל החברה בישראל על כך שהוא חושד בעובדים שגונבים כספים. אנחנו בזכות המערכת הצלחנו לאתר באמת רמה גדולה וגבוהה של ביטולים שנעשות במסעדה שלו. בוודאי שאין כל קשר לחברת המחשוב, אבל בזכות הדוחות שהעברנו לרפי כהן, אז הוא גילה בעצם על ביטולים רבים שנעשו. מה זה ביטולי? רגע, שנבין. זאת אומרת, אתה אומר שהוא צודק במובן הזה שהיו באמת גנבות שם דרך הקופה שלו? אנחנו לא יכולים לדעת אם הביטולים נעשו כתוצאה מגניבה. אין למערכת, חשוב להבין. מה שאתה אומר ביטולים, מה הכוונה שנבין? ביטולים של הזמנות, רואים הזמנה שבוצעה ואחרי זה הוחזרה. יכול להיות שהביטולים האלה באמת היו בפועל, איננו יודעים, אנחנו חברת המחשוב החיצונית בסופו של דבר. כלומר, פתאום היה גל של ביטולים. אנחנו לא רואים את זה כגל, אלא בעצם כמות יותר גבוהה מממוצע. בכל זאת, החברה מספקת שירותי מחשוב. כלומר, שמישהו דיווח לקופה שיש ביטול, רפי כאילו לא קיבל את ההכנסה, אבל בפועל אולי הוציא את המנה וזה עלה לו כסף. סביר להניח, יש פה עניין של ביטול של מנות, לא של שולחנות. היה פה עניין של הורידו מנה 2, ואז בעצם אולי שלשלו את הכסף לכיסם. איננו יודעים, אנחנו עוד פעם חברה חיצונית, אנחנו לא קשורים בכלל לתוך מה שקורה במסעדה. מי מושך את הכסף בתוך המסעדה? אין לנו שום ידיעה. אנחנו רק עזרנו לו בגלל שהיה חשד כלשהו, ודווקא בגלל הדוחות האלה, לפתע, הכל בא הפוך בעצם, והיום מאשים רפי כהן את חברת המחשוב, שבוודאי אין לנו שום נגיעה לעניין הכספים. והשמות הן מאוד חמורות, בטענות פליליות, ועשינו יד אחת עם העובדים כביכול לכאורה, והדברים הם בהחלט לא ראויים, ואנחנו במיוחד שאנחנו מדברים על חברה שמלווה את רפי כהן מעל 10 שנים, והדבר מדבר בעד עצמו. אז אתם דורשים פיצוי והתנצלות? בהחלט, אנחנו מדברים, תראה, רבים לא מכירים את החברה בסופו של יום. פידליו מיקרוס היא חברה שמייצגת את המלונות הגדולים בעולם, מבחינת יחסים כמו אילטון, כמו מלונות מריוט, כמו אלרוב בישראל, כמו ישרוטל, ואין לנו סיבה להתעסק עם המסעדה של רפי כהן, כבודה במקומה מונח, ויש שם באמת פרשייה עם כל העובדים, ובוודאי אין לנו חלק ואין לנו רגל בכל מה שקורה שם, ובוודאי אין לנו קשר לצמצום הכוח אדם או פעילות המסעדה. מה, אתה רומז לזה שהוא מפטר בסיטונות? אנחנו יכולים להגיד שכבר בחודשים האחרונים, בוודאי שהדברים האחרונים כמו שקרו, אין לה קשר למערכת המחשוב. יש חשדות, רפי הצהיר את זה בפני המנהלים של החברה, שהוא חושד במספר עובדים, אפילו כל מערכת הנהלת החשבונות שאנחנו, החברה עבדה מולם, פוטרה, אז אין ספק שכנראה שיש שם דברים שקורים בגור. אנחנו לא נכנסים בטח למערכת עצמה, אבל בטח שאנחנו צריכים להיות מחוץ לתמונה, ואין קשר למערכת המחשוב, ולכן אנחנו רואים בחומרה, במיוחד חשדות כלפי מנכ"ל החברה, שהוא גנב כביכול ברימה, דברים מאוד חמורים, ואנחנו בהחלט לא מוכנים לראות את זה סדר היום. אני מאוד מודה לך, והנה מה שאמר לנו כהן בתגובה. אני מסכים איתם שאי אפשר לפרוץ את המערכת של המיקרוס העולמי. הבעיה שלי, הטענה שלי היא מול מיקרוס ישראל, שהחברה הזאת סיפקה לי דוחות שונים ומשונים, כל אחד, כל יום אחר. אני לא קיבלתי אף מכתב, וכשאקבל מכתב כזה, אני אגיב לו. מה נעשה? מה אתם חושבים? תראה, בעיקרון אני רוצה להגיד לך, ענייני מסעדות, אם זה לא משפחה מנהלת את זה, מאוד קשה, מאוד קשה, כי הרווח בשוליים הוא מאוד מאוד קטן, ואם יש לך מספר עובדים שסורחים, אני לא יודע מה קרה פה, אתה עלול להפסיד. זה מפעל גדול, הרבה מאוד מפעל גדול, וחבל, נכון, 13 שנים, וגם מסעדה טובה, במיקום טוב, במחיר סביר יחסית לאיכות. חבל מאוד, אני מקווה שהם יחזרו לפעול. האמת שלי פחות חבל, כי אני מודע כבר די הרבה שנים, אפילו בסביבות 10 שנים, מכל מיני אנשים שעבדו שם
שלעבוד שם זה בתנאים מאוד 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 קשים, ובאמת הגיע, כנראה שהגיע השלב שחלק מהאנשים במקום לעזוב עשו כל מיני מעשים. אז זה לא שהעובדים סרחו, זה שהמעסיק סרח, ואז העובדים הגיבו. אבל אני מקווה שאף אחד באמת לא גנב, וזה רק ניהול לוקה, ובאמת, אני לא יודע, שיתחילו להתייחס לעובדים כמו שצריך, ואז אני אלך עוד פעם למסעדה הזו שהפסקתי ללכת אליה לפני 10 שנים. שאלה אם היא תיפתח, לא ברור. בסדר. תודה רבה.